פרק י"ג. והנה איש אלוהים בא מיהודה, בדבר אדוני אל בית אל, וירבעם עומד על המזבח להקטיר. ויקרא על המזבח בדבר אדוני ויאמר, מזבח מזבח, כה אמר אדוני, הנה בן נולד לבית דוד, יאשיהו שמו. וזבח עליך את כהני הבמות המקטירים עליך, ועצמות אדם ישרפו עליך. ונתן ביום ההוא מופת לאמור, זה המופת אשר דיבר אדוני, הנה המזבח נקרע, ונשפך הדשן אשר עליו. ויהי כשמוע המלך את דבר איש האלוהים, אשר קרא על המזבח בבית אל, וישלח ירבעם את ידו מעל המזבח לאמור תפסוהו, ותיבש ידו אשר שלח עליו, ולא יכול להשיבה אליו. והמזבח נקרע, וישפך הדשן מן המזבח, כמופת אשר נתן איש האלוהים בדבר אדוני. ויען המלך ויאמר אל איש האלוהים, חל נא את פני אדוני אלוהיך, והתפלל בעדי, ותשוב ידי אלי. ויחל איש האלוהים את פני אדוני, ותשוב יד המלך אליו, ותהי כבראשונה. וידבר המלך אל איש האלוהים, בוא איתי הביתה וסעדה, ואתנה לך מתת. ויאמר איש האלוהים אל המלך, אם תיתן לי את חצי ביתך, לא אבוא עמך, ולא אוכל לחם, ולא אשתה מים במקום הזה. כי כן ציווה אותי בדבר אדוני לאמור, לא תאכל לחם, ולא תשתה מים, ולא תשוב בדרך אשר הלכת. וילך בדרך אחר, ולא שב בדרך אשר בא בה אל בית אל. ונביא אחד זקן יושב בבית אל, ויבוא בנו ויספר לו את כל המעשה אשר עשה איש האלוהים היום בבית אל, את הדברים אשר דיבר אל המלך, ויספרום לאביהם. וידבר עליהם אביהם, איזה הדרך הלך, ויראו בניו את הדרך אשר הלך איש האלוהים אשר בא מיהודה. ויאמר אל בניו, חיפשו לי החמור, ויחבשו לו החמור, וירכב עליו, וילך אחרי איש האלוהים, וימצאהו יושב תחת האלה, ויאמר אליו, האתה איש האלוהים אשר באת מיהודה? ויאמר אני. ויאמר אליו, לך איתי הביתה ואכול לחם. ויאמר, לא אוכל לשוב איתך ולבוא איתך, ולא אוכל לחם, ולא אשתה איתך מים במקום הזה. כי דבר אלי בדבר אדוני, לא תאכל לחם, ולא תשתה שם מים, לא תשוב ללכת בדרך אשר הלכת בה. ויאמר לו, גם אני נביא כמוך, ומלאך דיבר אלי בדבר אדוני לאמור, השיבהו איתך אל ביתך, ויאכל לחם, וישת מים, כחש לו. וישוב איתו, ויאכל לחם בביתו, וישת מים. ויהי הם יושבים אל השולחן, ויהי דבר אדוני אל הנביא אשר השיבו, ויקרא אל איש האלוהים אשר בא מיהודה לאמור, כה אמר אדוני, יען כי מרית פי אדוני, ולא שמרת את המצווה אשר ציווך אדוני אלוהיך. ותשוב, ותאכל לחם, ותשת מים.
במקום אשר דיבר אליך, אל תאכל לחם ואל תשת מים, לא תבוא נבלתך אל קבר אבותיך. ויהי אחרי אוכלו לחם ואחרי שתותו, ויחבוש לו החמור לנביא אשר השיבו. וילך וימצאהו אריה בדרך וימיתהו. ותהי נבלתו מושלכת בדרך, והחמור עומד אצלה, והאריה עומד אצל הנבלה. והנה אנשים עוברים, ויראו את הנבלה מושלכת בדרך, ואת האריה עומד אצל הנבלה, ויבואו וידברו בעיר, אשר הנביא הזקן יושב בה. וישמע הנביא אשר השיבו מן הדרך, ויאמר איש האלוהים הוא אשר מרא את פי אדוני, ויתנהו אדוני לאריה, וישברהו וימיתהו, כדבר אדוני אשר דיבר לו. וידבר אל בניו לאמור, חפשו לי את החמור, ויחבושו. וילך וימצא את נבלתו מושלכת בדרך, וחמור והאריה עומדים אצל הנבלה. לא אכל האריה את הנבלה, ולא שבר את החמור. ויישא הנביא את נבלת איש האלוהים, ויניחהו אל החמור וישיבהו, ויבוא אל עיר הנביא הזקן לספוד ולקוברו. וינח את נבלתו בקברו, ויספדו עליו, הוי אחי. ויהי אחרי קוברו אותו, ויאמר אל בניו לאמור, במותי וקברתם אותי בקבר אשר איש האלוהים קבור בו, אצל עצמותיו הניחו את עצמותי, כי היו יהיה הדבר אשר קרה בדבר אדוני על המזבח אשר בבית אל ועל כל בתי הבמות אשר בערי שומרון. אחר הדבר הזה לא שב ירבעם מדרכו הרעה, וישוב ויעש מקצות העם כהני במות, החפץ ימלא את ידו, ויהי כהני במות. ויהי בדבר הזה לחטאת בית ירבעם, ולהכחיד ולהשמיד מעל פני האדמה.